נבי בפראג, אז אני לא יודע מי התחתן קודם, אמא שלי או הוא, אבל אלה היו הנשואים. סבתא איקה כאן, תראו את בתי העיירה דרך אגב, ממש לא יודע. תסתכלו מה זה. זה כנראה מקש מרוק. מקש מרוק. כן. אבל מי זה? מי זו? מי לא יודע? לא, זה בחורית של הבית, זה הבית. אולי זה אחד האחים. אני לא אתפלא. אולי זה שיה. לא, שיה. זה שיה הקטן. הוא באמת דומה להם. שיה היה האח הכי קטן מבין 9 ילדים. הוא היה יליד 1930, זאת אומרת, כשאמא שלי התחתנה הוא היה בן 11, וזה בערך שנה אחרי זה, מתי שהוא נשלח למחנות. אמא שלי תמיד אמרה שזה היה אח, הוא היה קטן, היא ממש היה אהוב עליה, וכמובן כששיה נולד, אז הוא קיבל את השם שלו. ולא קראו לו שוק. הנה, זאת תמונת החתונה המפורסמת משנת 34, או יותר, שזה האחות הגדולה מטילדה. הצד השני שייך למשפחת רוזנברג, הם נקראו, באופן כללי היה להם בית חרושת למברשות בקיבוץ רוחמה. המברשת, ואני זוכר עוד שנסענו לבקר את שמו רוזנברג, אמא שלי מאוד אהבה אותו, שמואל, שמו רוזנברג ברמת גן, הם גרו כל השנים ברמת גן, הוא היה האח של החתן הזה. יצוין שמכל האנשים שאתם רואים כאן בתמונה, אז תראו, רואים את ארבעה שרדו. זה אמא שלי, זאת איתקה. עכשיו תרד למטה, את בלנקה רואים פה בין שתי אנשים, זה בלנקה. בלנקה, זה מאוד הנה, נכון בלנקה? ככה אנחנו זוכרים אותה בדיוק. עכשיו, למטה אמורה להיות חנה שהייתה אז בת 7. זאת שיושבת על הכלה. שמלה לבנה. עם הכלה. זאת חנה. ממרגלות הכלה, כן. חנה. איפה אברי? אני לא יודע אם הוא היה שם. הוא כבר היה פעיל במוסד בטח. לא, איפה אתה? התחיל. אם זה שנת 34, אז הוא היה בן 12. אברי צריך להיות בן 12 פה. אברי, איפה שיש את הבן אדם עם הכובע האדום? כן. בצד ימין ולמטה. מזכיר לי אותי. רגע, יש לו כאילו אבל זה עם נקודה ים. החזקת. שנייה, אבל זה עם החזקת. לא. זה עם הקסקט. השמאלי ביותר, אגב, ראינו אותו קודם לדעתי, עם סבתא איתקה. יכול להיות שזה אחד האחים. עם סבתא איתקה, אבל שהיה היה... אולי זה אחד האחים. מזכיר לי. היה אח מרדכי והיה אח אריילי. אריילי, אולי הוא... כן. תסתכלו. בצד ימין. שנייה. הסבא והסבתא. זו הסבתא שלנו, של הדור שלנו. וזה הסבא שלנו. אתה צריך לנקוב בשמות. זה הסבא. שפם השחור. סבא משה. זה סבא משה. ממש הדרנים. וזאת, איפה ליד הכלה? זאת הסבתא רבא שלנו. מה, תנקוב בשמות. קורנפלד? ממשפחת קורנפלד? תגידו שמות רגע. זה קורנפלד? לאה קורנפלד. זאת לאה קורנפלד ובעלה. כנראה מאיר. אבל מה שמו? מאיר. מאיר. הוא המספר אחד שלה. זה מאיר, שמאיר קראו איזשהו. כן. ומטילד ובעלה החתן, והאימא, אימא של החתן יושבת לצד החתן, וסבתא חנה. טוב. מכל התמונה הזאת נשארו 4. 4. שזה... לקנה מידה. אמא שלי ובלנקה ו... לא, יש לי רוזנברג. יש שם שנשארו, אחד אתה רוזנברג. שתי כפות ידיים. עכשיו יש משהו מאוד מעניין. היא מצולמת פה. שפרינגר.
להחזר? דירה צבאית. מצולמת לא. כנראה שפרינגר. לתמונה הבאה, בבקשה. תמונה הבאה. טוב, למעלה. זה החתונה. מה שרואים ליד אמא שלי, הכלה, זה האבא שלה. לא. תנקוב בשמות. רגע, לא, אני לא בטוח אם זה לא אבא של אבא. זה אבא של אבא מימין, ומצד שמאל זה סבא שמחה. שמחה. הוא האבא של אבא שלי. רגע, אל תצביע. ומצד שמאל, האמצעי סבא שמחה. זה סבא משה רימר. עכשיו תעלה קצת את התמונה. זאת סבתא חנה יוהנה. זאת הסבתא שלי, האמא של אבא שלי. עכשיו תבינו את התמונה בעצם. הם גרו ברמת סבא. העיר הגדולה, שכבר חייבו את האנשים, את היהודים לענוד טלאי צהוב. אתם רואים על המעיל שלה, על הז'קט, טלאי צהוב. לא כן היה בקז'מרוק, זו אמא של אבא כמובן, וכן, לא הקפידו עדיין, השרה עוד לא הגיעה כנראה, לא כללה את אנשי הכפרים. זה סבא שמחה, שהוא היה מנהל של בית אבות, היום בית אבות קוראים לזה בית זקנים, אנחנו נראה אחר כך צילום של הכיתוב עם הבית זקנים הזה, זה הסבא שמחה. לזה התכוונתי. עד עכשיו אני עוד לא יודע בדיוק מה זה. אז קודם כל, אם עוברים על זה, תשימו לב, זה ברכה שאברי כותב ביום החתונה, והוא מברך את ההורים שלו לרגל החתונה של איתקה. זה ההורים שלו ואחותו. אז יש אולי אז הוא כותב פה, שאברי לא הגיע לחתונה, והוא שלח להם איגרת עם אקרוסטיכון, אתם רואים, מזל טוב, הוא כתב. וזה גורם אקרוסטיכון, כשראשי שורות מייצרים איזושהי מילה בעלת משמעות. ולמטה אתם רואים חתום בנכם ואחיכם, כי הוא פונה גם לאחים שלו. הקוף זה הקטן כנראה, אברהם זה אברי, אבל עכשיו תשימו לב לתמונה, תרדו קצת. בית מושב זקנים זה המוסד שהסבא שלי ניהל, ועכשיו תרדו עוד קצת, תשימו לב, זה כנראה מכרו בתור הכנסה לבית האבות. שימו לב שכתוב פה, מודפס השמות של הוריי. כתוב טלגרם, אנלש דה פרמלום, כנראה שזה חתונה, או פרויליין איתקה רימר, מיט הר איגנץ בראון. עכשיו, זה נשלח ממקום שנקרא זלטה מורקצה. אתה יודע משהו על המקום הזה? אברי היה בישיבה. אז הוא היה שם בישיבה. ולכן הוא לא היה בחתונה, והוא שלח. גם לא רצנו אותו בתמונה המשפחתית. כי הוא היה בן 20. לא. אברי היה צעיר מאמא שלי ב8 שנים. זאת אומרת, אם היא התחתנה בגיל 27, אז הוא היה בן 19. אברך. אז זלטה מורקצה, אתה אומר שזה היה מקום הישיבה שהם למדו, ואיכשהו כנראה לקנות את זה או לקנות את המודפס, זה שימש איזה סוג של תרומה למושב הזקנים הזה. הוא לא רק שלח את זה להורים ולאחים, אלא גם לחתנה הקלה. איפה זה? כתוב שם גם בפעם השנית, כלומר היא באמת החתונה השנייה במשפחה. אז הוא שלח עוד ברכה כזאת לזוג עצמו, כי פה הוא שלח את זה. טוב, מה שאנחנו רואים פה זה כבר אחרי המלחמה, כשאימא שלי, כמו שאמרנו, שרדה את השואה במשקל ירוד מאוד וחצי חולה, אז כעבור את זה חודשיים היא נשלחה
לאיזה בית הבראה, קראו לזה אז, או בית חולים דרך אגב, הבודנרים משוכנעים שזה היה בשוודיה, אבל כמה שאני יודע זה לא נכון. חלק מהיהודים נשלחו לשוודיה. מה? גבול צ'כיה-סלובקיה. נכון להיום. אז לא שוודיה ולא... כן, ברור. זה עולה לפסיכולוגיה. חשבתי שיש לנו איזה קשר לשוודים. לא, היו יהודים שנשלחו אז לשוודיה, באמת. היה איזה אחוזה של איזה... כן, שטיפלו בהם. אין לי מושג מי הגברת שם שיחד עם אמא שלי. אני כמה מוסלמים חיו בשוודיה אז. הלאה, זה מאותו בית הבראה, פה גם בלנקה וגם אמא שלי מופיעות. רגע, מי זה מי? ימין יצחק. שמאל אמא של מאיר בלנקה. צד שמאל זאת אמא שלי. ובאמצע? לא ידוע. לא ידוע. כנראה איזה חברה ש... אבל אתה רוצה קצת לספר, דילגנו על המלחמה בעצם. כן. מהחתונה, אז זה קצת... כמו שאמרנו, מה קרה במלחמה? אז במלחמה, כמו שאמרתי, אין תמונות. הצליחו לשרוד בברטיסלבה עד אוקטובר 43. למחרת שמחת תורה, ככה זה גם מצוין על הקבר שכתבו, היה גירוש של גם מקז'מרוק של ההורים של איתקה, וגם אני חושב של ההורים של אבא, ויום הזיכרון שלהם נחשב ליום אחרי שהם גורשו, כי ההנחה הייתה, כמו שאמרתי, לפחות לקז'מרוק, אושוויץ היה מאוד קרוב, ויום אחרי שגורשו הם כנראה הגיעו, ועוד יום זה. לעומת זאת, הצעירים יותר, שזה אבא שלי ואמא שלי בבלנקה והוגו, הם נשלחו למחנות עבודה, ושם עבדו קשה. אמא שלי סיפרה שהם סחבו קורות, היא ובלנקה היו יוצאים לעבודה בבוקר, סחבו איזה קורות כבדות, והיה מזל גדול שאיכשהו בלנקה התברגה שם במטבח, והצליחה להגניב מדי פעם קליפות תפוחי אדמה או איזשהו מאכל, ואפשר להגיד היא הייתה יותר חזקה, בזכותה אמא שלי ניצלה. ויום אחד יש איזה סיפור שעצר אותה איזה קאפו או חייל, ואילץ אותה לרוקן את הכיסים, היה שם איזה 2 תפוחי אדמה או משהו כזה, חטפה ועל זה מכות רצח. נדמה לי שהיא עשתה שרשרת מן הנקיות, עשתה לה שרשרת. יכול להיות, כל מיני שיטות שרידות. מה שאני ידעתי, ההורים שלי בכלל לא סיפרו כלום. אבא שלי פעם איכשהו אמר שהוא היה בבראונשוויג, שהוא עבד שם. רק לפני כמה שנים, שי הביא לי איזה קופסה עם כל מיני מסמכים, ואז ראיתי במסמכים, שא' הוא ניהל יומן שנה של שנת 45, ושם הוא כתב מתי הוא שוחרר. מתברר שהוא עבר את אושוויץ, שלא ידעתי, כי הוא קיבל איזה נייר רשמי שמאפשר לו לחזור לברטיסלבה. כתוב מאיפה הוא בא. לא היה לו מספר על היד. לא. לא לכולם היה. כי הוא היה כנראה בבראונשוויג. כן, אז נקצר ממש. לא. רק שנייה. אוקיי, אז צריך רק פצע רגע, לאיזה מקום? איפה? לצומת? צומת רעננה? שנייה, צומת רעננה. מחלף רעננה צפון. לא, צפון. מחלף רעננה צפון? זה קרוב לפה. בסדר. התיק שלך. מאיר, אתם יכולים לשאול? כן. אם אתם רוצים.